אנחנו פה אצל הלקוח שלנו. מילה קטנה על החבר'ה, מרוצה מהשירות. זה משודר בג'זירה, רבותיי. אין על הצמד חמד האלה. אין על הצמד חמד האלה. מלאכת קודש. אנשים טובים, רק לא יודעים להתפשר על מחיר. אוי, מעבור. הנה הקוד, הוא שותה הקוד. הבור מתרוקן. הכל יורד. אתם רואים את השלוחה מתגלית של הבית, של שם, שתצף לבור, השלוחה מתגלית, העומדים של המים יורדים, אל תוך הביון, כל העומדים של המים, יורדים, המשאבה עובדת. הולך לגן בחדר הקטן. שירותכם 24 שעות, אופר שירותי ביוב בע"מ.